טוב, אז ברוך הבא להרצאה מספר 3, איך כותבים סלוגן נכון. אם אתה לא יכול לומר את האסטרטגיה שלך במשפט אחד, סימן שאין לך אסטרטגיה. אומרים שאת המשפט הזה אמר וורן הרניש, מומחה לצמיחה עסקית ברמה העולמית. אוקיי, אז למה בכלל סלוגן זה דבר חשוב? טוב, אז קודם כל חשוב להגיד שסלוגן טוב מתורגם לכסף באופן ישיר, אם אתה עובד איתו נכון לאורך זמן. אוקיי, למה? כי הוא מחבר באופן רגשי את הבן אדם, למוצר שלך, או למותג שלך, אוקיי? ורוב האנשים הם רגשיים, לכן החלטות הקנייה שלהם הם החלטות רגשיות, הרבה יותר מאשר החלטות לוגיות, הם קונים מותגים, הם קונים דברים שבא להם עכשיו, ולא בהכרח הם צריכים את זה, לכן זה מעולה, אוקיי? לך זה מעולה, אם אתה לומד עכשיו שיווק וקופירייטינג, אז אתה תדע עכשיו איך להשתמש בזה. לצורך העניין, אם אתה לקחת איזשהו מותג של, לא יודע, מנועים, מכוניות, מעבדים, חדר כושר, והחלטת שהסלוגן שלך הוא כוח בלתי רגיל, אז אתה יכול בכל הפרסומות שלך להראות כוח בלתי רגיל, למשל עורב אף ומרים טנק, נמלה הולכת והיא סוחבת בניין, או בן אדם מגיע לאיזשהו, לא יודע, אתר בנייה ומרים עם ידיו בלוק ענק כזה ומניח אותו במקום, או שמשון הגיבור, כן, או הרקולס, ואתה כותב מתחת לזה כוח בלתי רגיל, ואם אתה חופר על זה מספיק זמן, אנשים שנחשפו לזה כמה וכמה פעמים, בכל פעם שהם יראו משהו קורה עם כוח בלתי רגיל, בן אדם נורא חזק יחסית לגודל שלו, משהו שעובד הרבה יותר חזק ממה שמצפים מזה, אז הם יזכו במותג שלך והם יזכו בסלוגן שלך. ואז אתה חיברת בעצם באופן רגשי את הכוח הבלתי רגיל, עשית חיבור בין הבן אדם למותג שלך. כך שאם בחרת סלוגן טוב לעסק שלך, אתה יכול אחר כך לשחק איתו המון בקריאיטיב, לעשות איתו ים של פרסומות על אותו נושא, וזה יחבר בכל פעם את הקהל שלך יותר ויותר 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 אליך, אוקיי? כמו שעושות חברות גדולות. עכשיו, סלוגן צריך להסביר בצורה פשוטה וחדה את המדיניות שלך ומה שאתה עושה, או את המדיניות שלך, או מה שאתה עושה, או את התחושה שאתה מעביר, כן? הוא לא אמור להיות מצחיק, הוא לא אמור לרדת על המתחרים, הוא לא אמור להיות איזושהי התחכמות. מי שמתחכם יותר מדי, הסלוגן שלו יפספס. אוקיי, אז לפני שאני כותב סלוגן, אני אוהב קודם כל לכתוב איזשהו משפט מייצר. כלומר, מה המדיניות שלי, או מה אני מעביר? מה אני עושה? אני לוקח את כל התחקיר שעשיתי על הלקוחות שלי. מה הם מחפשים, מה הם רוצים, למה הם קנו דווקא אצלי, למה הם קנו אצל המתחרים, מה הצורך בשוק, וכל וכל. עכשיו, כותב את זה על דף, מסתכל על זה, ומזה אני בוחר מה הכי מתאים לי לדבר עליו. אני יכול לכתוב כמה משפטים, למשל, אם נחזור לדוכני הלימונדה, אז שהלימונדה שלי הכי בריאה, בלימונדה שלי יש יותר פרי, הלימונדה שלי הכי מתוקה, ואז אני יכול להחליט למה מהדברים האלה אני מתייחס. לצורך העניין, כמו שאמרנו, למשל, אפשר להגיד, בלימונדה שלי יש 5% יותר פרי, ולכן זה יותר בריא. אוקיי? אבל מצד שני, אני יודע שאנשים באים אליי כדי להתרענן, ולא בהכרח כי זה יותר בריא. אז מה אני עושה? אני יכול לכתוב, למשל, תתרענן בריא. כלומר, אם אתה כבר מתרענן, אז לפחות שזה יהיה בריא, מה אכפת לך? אוקיי? אז הרבה אנשים יעדיפו לבוא אליי, כי הם מתרעננים באותו מקום, אבל אצלי זה גם יותר בריא, אז מה אכפת להם? אוקיי? זה לא בהכרח הסלוגן הכי טוב, אני סתם נתתי דוגמה, אבל הוא יכול לעבוד מצוין. לצורך העניין, יבואו אנשים ויגידו, בוא נתחכם ונעשה משהו מצחיק. למשל, אל תחמיץ את החמוץ, כי לימונדה זה חמוץ, ואל תחמיץ את זה. אוקיי? זה סלוגן שיעשה לי נזק, בגלל שהוא לא ברור. לא ברור מה אני מעביר, אני גם נותן פקודה לבן אדם תוך כדי זה שלא ברור למה הוא צריך לעשות אותה, מה זאת אומרת על תחמיץ את החמוץ, למה שאני לא אחמיץ את החמוץ, אוקיי? אז דחקות מהסוג הזה לא כדאי, גם חרוזים, צריך להיזהר עם זה מאוד, בדרך כלל מי שמשתמש בחרוזים זה מי שהאמרה שלו לא מספיק חזקה, אז הוא מנסה לחרז כדי שזה יהיה מגניב, אוקיי? כן אפשר להשתמש בחרוזים, לא בסלוגן, אני אדבר על זה בעוד כמה הרצאות, מתי כן עושים שימוש בחרוזים, בעיקר אגב בהפצה. נאפיס בזמנו כתבו סלוגן, תתאמו תבינו. ואני הרבה זמן ירדתי על הסלוגן הזה, כי מה זאת אומרת תתאמו תבינו? למה שאני איתם? זה קצת מזכיר איזשהו ארס מבת ים שאומר לבחורה, איתי עוד לא יצא, תצאי איתי תביני. למה שהיא תצא איתך? איזה סיבה נתת לה? בהמשך נאפיס השתדרגו וקראו לעצמם מסעדה ישראלית אמיתית. זה בעיניי סלוגן טוב אגב. ואחר כך הם הוסיפו עוד מנות סיניות יפניות מכל העולמות, אז הם אמרו, תהנה מכל העולמות, זה היה הסלוגן שלהם, או תתאמו מכל, תאכל מכל העולמות, משהו כזה. בעיניי הסלוגן הזה הרבה פחות טוב ממסעדה ישראלית אמיתית, כי תפסת מרובה לא תפסת, המסעדה ישראלית אמיתית מתגאה אותם חזק בשוק הישראלי. אבל בסדר, זה ההחלטה שלהם. אז מה שאני מציע לעשות זה להימנע מכל ה... תסתכל, תבין, תבוא, תבין, תראה, תדע ודברים מהסוג הזה. תן לי סיבה להסתכל, תן לי סיבה לבוא, תן לי סיבה לדעת.
למה שאני אבוא דווקא אליך? אל תכתוב לי דברים בסלוגן של טוב, תבוא אליי ואז תבין, כי זה קצת מתנשא, זה לא פשוט וזה לא ברור. למשל, אם אותו ארס היה אומר לבחורה במקום תצאי תתביני, אני חוויה בת ימית ייחודית, היה לו יותר סיכוי. לא סיכוי כזה גדול, במקרה הזה זה לא סלוגן כזה טוב, אבל לפחות הוא מסביר מי הוא ומה הוא. אל תנסה להיות מצחיק, זה לא סטנדאפ, זה סלוגן, ואל תנסה להיות מתוחכם מדי. אתה צריך להיות חד, ברור, ולהעביר מסר. אוקיי? כמו שלמשל בקמפיין הבחירות הראשון שלו, אובמה יצא עם מסר, yes we can. מסר מאוד חיובי, מתאים לאווירה פוליטית, מתאים לאווירה של עשייה, מאוד מתאים לצורה שבה הוא נכנס לפוליטיקה. ולא פלא שהוא זכה בבחירות ועוד זכה בהן אחר כך עוד פעם. אז קודם כל, בסלוגן לא צריך להיות יותר מדי יצירתי. צריך להיות פשוט וצריך להעביר את המסר. סלוגן, קודם כל, את הכיוון שלו, כותב איש עסקים, בעל העסק. מה אני רוצה להעביר ללקוחות שלי? אחר כך הקופירייטר הופך את זה אולי למשהו קצת יותר שלם. אבל לא צריך ללכת פה עם איזה מטאפורות מטורפות. אני תכף אתן דוגמאות של סלוגנים ממש טובים, תראו כמה שהם פשוטים. עכשיו, עוד דבר מאוד חשוב שבסלוגן הרבה אנשים עושים טעות כשהם כותבים. אל תנסה למכור בסלוגן. הסלוגן אמור לחבר רגשית את הלקוח שלך אליך, הוא לא אמור למכור. יש אנשים שכל דבר הם מנסים למכור בלוגו, בסלוגן, בלחיצת יד, ועוד רגע תקעקו על המצח את המחירה. איש עסקים טוב יודע שקודם כל אתה צריך לגרום לבן אדם להתחבר אליך רגשית, ואחר כך אתה יכול למכור לו מה שאתה רוצה. אז מה שאתם צריכים לעשות זה מאוד פשוט. את המחירה קודם כל מבצעים בדף נחיתה, בסרטון, באתר, בשיחת מחירה, בטלפון, לא בסלוגן. אז מה אנחנו עושים? אנחנו לוקחים את כל הדברים שכתבנו על העסק שלנו, מי הלקוחות, מה הם רוצים, מה הם מחפשים, מסדרים את זה על דף, ומזה מחפשים מה הייחודיות שלנו ולאן אנחנו פונים, אוקיי? עכשיו תכף אני אתן דוגמאות איך בדיוק עשו את זה אחרים ומה אפשר ללמוד מהדברים האלה. לצורך העניין אני סתם אקח דוגמה לבן אדם, כן, ג'ים קרי בזמנו אמר מה שהוא רוצה לעשות בחיים והייעוד שהוא שם לעצמו זה לגרום לאנשים להיות מאושרים יותר, שמחים יותר. איך? דרך צחוק, הוא מצחיק אנשים ואז הם נהיים שמחים יותר. ובגלל זה הוא הגיע כזה רחוק, כי הוא חי את החיים לפי המוטו הזה שאני גורם לאנשים להיות שמחים יותר. כמו שאם הוא היה עושה לצורך העניין סלוגן לעצמו, אם הוא היה חברה, היה אומר making people happy, עושה אנשים שמחים יותר. כמו שבזמן הנוקיה אמרו על עצמו משהו מאוד פשוט, connecting people, שתי מילים, מחברים בין אנשים. ואחר כך באה חברת וודקה ועשתה על זה פרודיה, וודקה, connecting people, כן? ואז עשו על זה פרודיה על זקה, זקה collecting people, אוספים אנשים. כן, זה טוב שעושים עליך פרודיה, כי זאת אומרת שהסלוגן שלך חדר לתודעה. הוא מספיק חשוב, מספיק מעניין, כדי שאנשים יתחילו לעשות עליו טייק-אופים. טוב, אז קודם כל בוא נתחיל עם אלוף העולם. הסלוגן הכי טוב בכל הזמנים בעיניי, ולא רק בעיניי, גם בעיניי הרבה אנשים אחרים, זה הסלוגן של נייק, just do it. פשוט תעשה את זה. עכשיו, למה הסלוגן הזה כל כך כל כך טוב, ולמה כל כך הרבה אנשים אוהבים אותו? הסיבה היא פשוטה. המנכ״ל החדש של נייק יום אחד החליט שהוא רוצה למתג מחדש את החברה, הלך וחקר על הלקוחות שלו, שזה אנשים שעושים ספורט, את כל הדברים שהם מרגישים כשהם עושים ספורט, רגעים שכולם מכירים, והם גילו כמה רגעים. למשל, אחד מהם זה כשאתה חוזר הביתה עייף עם שרירים כואבים, אבל אתה שמח כי עשית אימון קשה. אבל הם לא רצו להתייחס לכאב, כי יש אנשים שגידו, כאב שרירים זה דבר שלילי, ואנשים חדשים אולי לא יאהבו את זה. אז הלכו מצאו עוד דברים, מצאו שיש את התחושה הזאת אחרי שאתה מנצח, את הווינריות וכו. ואחד הדברים שהם מצאו שכל ספורטאי מכיר, שכאן דווקא המותג שלהם יכול לעזור להם, זה רגע לפני שאתה מתחיל תחרות, ריצה, שחייה, אליפות, משהו, יש לך מין את התחושה הזאת בגוף שמקפיאה אותך, שאתה נלחץ, נכון? מכירים את זה? כל מי שעסק בספורט מכיר שרגע לפני שהוא מתחיל, יש איזה משהו שמפריע לו, שהוא צריך להתגבר על זה. ושתי שניות אחרי שאתה מתחיל לרוץ זה נעלם. אז מה אתה צריך לעשות כדי שהתחושה הזאת תיעלם? פשוט לעשות את זה, פשוט להתחיל לרוץ. Just do it. משם נבע הסלוגן הזה. עכשיו, בתקופת הסלוגן הזה, המחירות של נייק קפצו, שימו לב, פי 10. פי 10, אוקיי? תראו כמה סלוגן טוב שמחבר רגשית את קהל היעד שלך, למותג שלך, עושה עבודה נהדרת. כמובן שזה לא רק הסלוגן, יצאו גם פרסומות טובות, אבל הפרסומות האלה היו סביב הסלוגן. אז הנה אחת מהפרסומות, אחת מיני רבות שיצאו לנייק באותה תקופה שהם השתמשו בסלוגן הזה, כאילו עד היום משתמשים בסלוגן הזה. שימו לב, קריאיטיב של 10 מתוך 11 זה הציון שאני נותן להם.
תהנו. Listen, if you can run a mile, run a race. You know what? Run a marathon. Outrun a movie star. If you can ride a bike, ride that thing. Ride a bull, ride a tougher bull. Let's watch this. What kind of bull is that? If you can move your hips, if you can dance, move your legs, move your feet, move the ball. Is that PK? Score the goal. Yeah, that is PK. You like to fight? Well, pick on someone your own size. Pick on someone twice your size. Pick on him. That's not good. Oh, let's learn. If you can play table tennis, serve like that. Beat the champ. Beat her mentor. Come on, you got this. Five, please. Beat Serena. Thank you. If you can beat your friend one-on-one, beat him. Steal it. Take it. Sorry, girls. Now, take your talents to the streets. Beat the street court legend. That's good. Beat that guy. Hold on. We've been waiting for this. That was nice. Good luck with that. והנה עוד דוגמה לפרסומת שממחישה את הרגע שלפני. שימו לב. אז זה מה שבעצם עשו נייק, חקרו את הלקוחות שלהם, בחרו מכל התחקיר הזה איזה ערך הם רוצים להעביר, במה הם יכולים לעזור, איך הם יכולים לתרום, ואמרו just do it, אם יש לך בעיה להתחיל לרוץ, אנחנו נייק, נעזור לך, to just do it, אוקיי? גאוני ופשוט. עכשיו, לכן לפני שאתה ממציא סלוגן, אתה צריך שלחברה שלך יהיו ערכים, ויהיו דברים שאתה באמת הולך ופותר לאוכלוסייה, או משפר איכשהו באוכלוסייה. ואז אחרי זה, אחרי שאתה כותב את הערכים האלה וכותב את אני מאמין הזה, אתה הולך לקופירייטר והוא כבר משכלל לך את הסלוגן. את הסלוגן כתב לא מנכ"ל נייק, אלא קופירייטר משרד פרסום רציני, אבל הוא כתב את זה בגלל התחקיר שנתנו לו נייק. עכשיו בוא נראה עוד כמה מהסלוגנים הטובים ביותר בכל הזמנים. KFC, finger licking good, כל כך טוב שאתה מלקק אחר כך את האצבעות. עכשיו גם כאן זה סלוגן פשוט, ברור, לא מתנשא. מתייחס לתופעת לוואי של אוכל טעים, במיוחד כי אתה אוכל עוף עם הידיים, אז כן, זה הגיוני שאחר כך תצטרך לנגב את האצבעות או ללקק אותן, אם זה ממש טעים אתה תלקק אותן. אוקיי, אז הם הלכו, חקרו מה קורה לאנשים כשהאוכל ממש טעים להם, וגילו את זה שמלקקים את האצבעות, במיוחד אחרי שאוכלים עוף, זה מן הסתם לא כל אוכל, מלקקים אחר כך את האצבעות, וזהו, כתבו finger licking good. אוקיי, סטוגן שהצליח להביא לקפסי המון מחירות, ומן הסתם אתם בארץ זה פחות תפס, אבל בחול זה מותג על. IMAX, think big, תחשוב בגדול. היתרון של IMAX על פני בתי קולנוע אחרים זה שהם מסכים מאוד מאוד גדולים, אז הם פשוט התייחסו ליתרון שלהם, תחשוב בגדול, אנחנו גדולים יותר, ויצאו עם זה לשוק. הם באותה מידה, אגב, בגלל שזה קולנוע, אתה יודע, אומנות דמיון, אז אפשר להגיד imagine big, כלומר תדמיין בגדול. הבעיה היא שimagine big באנגלית גם נשמע כמו תדמיין גדול, וזה יכול להתפרש בצורה די גסה. אז הם הלכו עם think big וזכו להצלחה גדולה. אפל, beauty outside, beast inside, יפה מבחוץ, חיה מבפנים, כן? take off על היפה והחיה. עכשיו הסלוגן הזה הוא מבריק. למה? סטיב ג'ובס הנחיל את המדיניות של אפל. אנחנו רוצים לעשות מוצרים מאוד איכותיים שיהיו חיות מבפנים, יהיו חזקים, מעבדים חזקים, אבל מה? סטיב ג'ובס גם היה מעצב, הוא ידע שאין הזדמנות שנייה לרושם ראשוני.
אז אנחנו צריכים לראות מאוד יפים, מאוד אסתטיים, ותמיד תמצאו את המוצרים של אפל, ארוזים יפה עם הניילון, ככה מגיעים יפה, זאת אומרת שאתה ממש מקבל חוויית קנייה מאוד, מאוד טובה. בגלל זה אנשים אוהבים לקנות מוצרים חדשים של אפל, שימו לב שבארצות הברית זו תופעה של ממש. המוצרים שהם לא הכי טובים בשוק, יש מוצרים יותר טובים בשוק, שעושים דברים יותר טובים, ועדיין אפל עושים יותר כסף מהם. והמדיניות הזאת של Beast Inside, Beauty Outside, סליחה, Beauty Outside, Beast Inside, עשתה להם ים של כסף, כל החוויה הרגשית הזאת. הם היו בשנת 2015 החברה עם השווי שוק מספר 1 בעולם. וזאת הסיבה שהם ידעו מה המדיניות שלהם, והם שמו את המדיניות כסלוגן. זהו, זה תחס המדיניות שלהם, זה נכון שאולי קופירייטר ייצב להם את המדיניות עם הטייק אוף ליפה והחיה, אבל זה באמת המדיניות שלהם, שאנחנו מוצרים איכותיים שנראים טוב. L'Oreal, because I'm worth it. כי אני שווה את זה, אוקיי? זה סלוגן שחובה להתעכב עליו טיפה, אולי רק טיפה. כל אישה שרוצה להרגיש שהיא שווה את זה, הולכת וקונה L'Oreal אחרי שהיא קראה את הסלוגן הזה, כי הוא גורם לה להרגיש טוב עם עצמה. את שווה את זה? בואי קחי. מי שגורם ללקוחות שלו להרגיש טוב עם עצמם, אחרי שהם קנו את המוצר, אחרי שהשתמשו במוצר, פשוט רגשית להרגיש טוב עם עצמם, יהיה מיליונר. L'Oreal השתמשו בזה מאוד יפה, הם הלכו לקהל של נשים, חיפשו מן הסתם מה גורם לאישה להרגיש טוב עם עצמה, ואחד הדברים שהם גילו זה כמובן בגדים וזה, ולהתאפר לראות יפה. אישה אוהבת להרגיש יפה לא רק בשביל גברים, אלא גם בשביל עצמה. אז L'Oreal זה מותג לא הכי זול, אבל אמר, תקשיבי, את שווה את זה, את צריכה לקנות את זה. אוקיי? נותן את התירוץ למחיר. ולכן L'Oreal זה L'Oreal. Walmart, save money, live better. תחסוך כסף, תחיה טוב יותר. וולמארט זה רשת ענקית כמו סוג של הום סנטר שמוכר את הכל במחירים זולים. אוקיי, אז הם הלכו על הקטע של הזול, אבל אתה לא רוצה לשים We are cheap, כלומר אנחנו זולים בסלוגן, אז אתה צריך להתייחס לזה שאם אתה חוסך כסף, אתה חי טוב יותר, יש לך יותר כסף לדברים אחרים. אז הם שמו סלוגן מאוד פשוט, תחסוך כסף, תחיה טוב יותר. ורץ עם הסלוגן הזה, וולמארט אחת החברות הגדולות ביותר בארצות הברית, שלושת הבעלים שלהם בין האנשים העשירים ביותר בעולם. אז כמו שאמרתי על וולמארט, פשוט, ברור, מסביר את המדיניות שלך. תחסוך כסף, תחיה טוב יותר. זהו. Matchbox זו חברת צעצועים אמריקאית שמוכרת מכוניות צעצוע לילדים. והנה הסלוגן שלה. אנחנו מוכרים יותר מכוניות מאשר פורד, קרייסלר, ביואיק ושברולט ביחד. Matchbox. אוקיי? זאת אומרת שהם רצו למתק את עצמם כחברת מכוניות יוקרתית, אבל זה לילדים, זה הרי צעצועים, הרי אין שם מנוע או חוויית נהיגה, אבל עדיין מי שקונה את זה זה ההורים שקונים לילדים שלהם. אז איך אנחנו נחבר את ההורה לחוויה של רכישת מכונית מהסוג הזה? איך עושים? הדבר היחיד שהם יכולו להשוות את עצמם לכל חברות המכוניות האמיתיות זה בתכלס מחירות, אוקיי? אז הם אמרו, אנחנו מוכרים יותר מכוניות מאשר פורד, קרייסלר, ביואיק ושברולט ביחד. ורצו עם הסלוגן הזה, וככה הם בעצם התגעו אותם כחברת מכוניות פשוט לילדים, והחיבור עם המבוגרים היה מושלם. כמו שאמרתי ואני אחזק את זה, למה חיבור למבוגרים? כי המבוגרים הם אלה שמוציאים את כרטיס האשראי. גם כשאתה מפרסם מוצר לילדים, אל תשכח שלילדים אין כרטיס אשראי ולא מסתובבים עם שטרות בכיס בדרך כלל. אוקיי, אז מי שקונה זה המבוגרים, אתה עדיין פונה למבוגרים. American Express, אל תעזבו את הבית בלעדיו, אוקיי? לא צריך להסביר מה קורה כשאתה בטעות שוכח את כרטיס האשראי שלך בבית. אוקיי, פה הכרטיס האשראי הזה ספציפית לא מתייחס למה מיוחד באמריקן אקספרס, אלא הוא מתייחס מה, בכלל למה כדאי להשתמש בכרטיס אשראי. כמו שאמרתי באחת הרצאות הראשונות על הבירה, אתה יכול להגיד משהו שנכון לכל המוצרים ולכל המתחרים שלך, אבל אף אחד לא אמר את זה. אוקיי, לא נעים לשכוח את כרטיס האשראי בבית בלי שאתה שם לב. לצורך העניין פעם אחת זה קרה לי בדייט. אוקיי, זה היה מאוד לא נעים. לא היה דייט שני, בוא נגיד את זה ככה. אוקיי, אז כן, אני מאוד מתחבר לסלוגן הזה ברמה אישית, כי לכולנו קרה משהו שאמרנו, פאק, הלוואי שלא הייתי שוכח את כרטיס האשראי בבית. אוקיי, סלוגן אחרון, לפני שאנחנו עוברים לדבר על חברת קוקה קולה, שזה משהו מעניין לפני עצמו, עוד מוצר לנשים, חזיות בדיברה. חזיות גוף. בקיצור, יש מותג כזה, עכשיו הם יצאו עם סלוגן כזה, את רוצה צורה של חזייה או שאת רוצה צורה של אישה? עכשיו בעיניי זה סלוגן בינוני, למרות שהוא הביא להם הרבה מחירות כי הוא פנה לקהל מאוד ספציפי ופתר בעיה מאוד ספציפית. יש חזיות שעושות צורה של חזייה ואת רוצה צורה של אישה כי זה יותר יפה, אז הם התייחסו לזה. עכשיו עצם ההתייחסות לזה בסלוגן הביאה להם הרבה מחירות, אבל
מה היה קורה אם הם פשוט היו אומרים צורה של אישה? אוקיי? הרי ברור שהבנתי, כאילו אם זה צורה של אישה, אז זה צורה של אישה. סבבה, זה משמר את הצורה של האישה, לא צריך בשביל זה את החלק הראשון. יכול להיות שבטווח הקצר הסלוגן ההוא הביא להם יותר לקוחות, כי זה הדגיש את ה... הדגיש עוד יותר את ההבדל ביניהם לבין חזיות האחרות. אבל בטווח הרחוק, לדעתי, אם הם היו עושים צורה של אישה, הם יכלו לשחק עם זה הרבה יותר בפרסומות שלהם. לצורך העניין, לשים חזייה על גבר, ואז פתאום הגבר מאחורה נראה כמו אישה, או לשים חזייה על איזושהי בובת רעבה, ואז מאחורה הבובת רעבה נראית ממש כמו אישה. או על תפוז, או על עמוד חשמל, או כל דבר אחר. פשוט לשחק עם זה כמה שיותר. אבל אני לא אתווכח ממש בצורה נחרצת עם ההחלטה שלהם, כי יכול להיות שהם עשו מחקר מאוד מקיף, הראו את זה ל-2,000 נשים וגילו שמתוך 2,000 נשים הסלוגן הראשון עם השאלה הניע יותר לפעולה. אבל כאן כמובן גם צריך לחשוב על אסטרטגיה לטווח הרחוק. אם אתה רוצה למתק את עצמך בטווח הרחוק לאורך שנים, עדיף ללכת על סלוגן פשוט יותר כמו צורה של אישה, מאשר את רוצה צורה של חזייה או צורה של אישה. אבל זה כבר החלטה שלהם. עכשיו בוא נדבר מעט על חברת קוקה קולה. חברת קוקה קולה זה חברה שמחליפה את הסלוגן שלה כל כמה שנים בכל מדינה. כלומר, בכל מדינה הוא גם מתחלף בצורה שונה. ולמה זה ככה? קודם כל, חברת קוקה קולה פונה לקהל צעיר. קהל צעיר זה קהל גדל, הוא מתחלף, האינטרסים שלו מתחלפים, ולכן יש צורך לפעמים להחליף את המיתוג ואת הסלוגן. דבר שני, האמרה של קוקה קולה בגדול זה שאתה לא צריך אלכוהול כדי ליהנות מהחיים. אבל אתה לא יכול לכתוב בסלוגן שלך, אתה לא צריך אלכוהול, או אנחנו לא אלכוהול, אנחנו טובים יותר. כי אם המילה אלכוהול מופיעה שם, אתה אוטומטית מזוהה עם אלכוהול, כי אי אפשר לדמיין את המילה לא. בן אדם קורא את המילה אלכוהול, הוא יחשוב על אלכוהול. אז מה אתה הולך? אתה הולך על משהו אחר. מה המיתוג של קוקה קולה? צעיר ומגניב. אוקיי? אז הם כל פעם מתאימים את עצמם למה שצעיר ומגניב. וככה נראות רוב הפרסומות שלהם ברוב המדינות. שימו לב. זאת הסיבה שכל השוואפס עשו בדיוק הפוך. הם אמרו, אם קוקה קולה פונה יותר לצעירים, בוא אנחנו נפנה למבוגרים. אז לקחו שני מבוגרים שנזכרו בילדות, ובואו תראו מה יצא להם. I miss being a kid. Do you? Let's start and start! Used to being a grown-up. Grow up. It's time for a new cola. Schweppes 22 cola. עם כחצי מכמות הסוכר וללא ממתיקים מלאכותיים. Schweppes. Drink different. עכשיו, אם זה תפס? לא כל כך. למה? כי אתה לא אמור להגיד לאנשים מה אתה לא. אתה כבר לא צעיר, תגדל, תשתה Schweppes. הגיע הזמן לגדול. זה לא כזה חזק, כי קודם כל רוב האנשים אוהבים את הילדות שלהם ואוהבים להיזכר בילדות שלהם, גם אם הם היו חנונים ודפקו להם מכות וזה, הם עדיין מעדיפים להיות צעירים. אז החיבור הרגשי הזה לא היה כל כך טוב ומוצלח כמו שקוקה קולה עשו, אבל מה שכן, כל השוואפס גילו שיש כנראה נישה כזאת, יש אנשים שרוצים לגדול ועדיין לשתות קולה, והם פנו לנישה הזאת. כך שבגדול זה הצלחה, אמנם פשוט לא בסדר גודל של קוקה קולה. אז מה בעצם עושה קוקה קולה? מחפשת עכשיו מה מגניב, מה צעיר, מה באופנה, והולכת לזה. למשל, כשהם השיקו את קולה זירו, המותג החדש, הם חיפשו מה באירופה עכשיו הולך נורא חזק, מה באופנה אצל צעירים, וגילו שיש תחום כזה שנקרא פרקור, שזה קפיצה מבניינים, ועושים את זה אנשים נורא מגניבים, אנשים שתופסים מהם. אז הם עשו פרסומת שלמה על פרקור, ילדי רחוב כאלה רצים, קופצים על בניינים, שותים קולה זירו, כיף להם, נחמד להם, עם חבורה כזה. אוקיי, יצאו מהפרסומת הזאת, ומן הסתם
השקיעו הרבה כסף, כל הזירה תפס נורא נורא מהר בכל העולם. הקטש הוא שבכל מדינה מה צעיר ומה מגניב גם מתחלף נורא מהר והוא גם שונה. לכם, אם תיכנסו לויקיפדיה, מי שרוצה אני ממליץ לכם, ותכתבו קוקה קולה סלוגן, אתם תראו שכמות הסלוגנים שלהם היא עצומה. ובכל מדינה היא משתנה כל הזמן, יש מדינות שכל שנה יש להם סלוגן חדש, יש מדינות שכל 5 שנים, אוקיי, אבל בכל מדינה ברמה של סרביה וצ'כיה ואוסטרליה וניו זילנד עושות סלוגנים שונים, גם ישראל עושה סלוגנים שונים, ולא כולם אגב מצוינים בויקיפדיה. כי כל פעם זה מתחלף, הם באמת שברו שיא גינס בכמות הסלוגנים. אוקיי, והסלוגן האחרון שאני הולך להתייחס אליו כאן זה דווקא הסלוגן של גוגל, כי הוא גם סוג של יחיד במינו, גוגל, סוג שעשו לעצמם כסתח עם הסלוגן הזה. הסלוגן שלהם אומר, Don't be evil, אל תהיה רשע. למה? מאיפה הסלוגן הזה מגיע? מאוד פשוט. את גוגל האשימו בזה שיש להם יותר מדי מידע על כולנו, על כל אחד ואחד מאיתנו, והיה להם ביקורת נגד זה. אז מה הם אמרו? אמרו, Don't be evil, אל תהיה רשע. מה שזה בעצם אומר זה, אל תשתמש בידע שיש לך לרעה. ואיך שאני מכיר אגב עובדים בגוגל, זה גם המדיניות שלהם, באמת לא מנסים להיכנס לך לחיים הפרטיים, מנסים כמה שיותר לאסוף מידע מלמעלה כזה. כלומר, שאתה תהיה מספר, שאתה לא תהיה איזשהו בן אדם ספציפי שאפשר לנצל לרעה ככה. יצאו עם הסלוגן הזה, והסלוגן הזה די תפס ומלווה אותם עד היום. ועכשיו בוא נעשה שיעורי בית. שיעורי בית שלך הם כאלה. תכתוב על דף חלק את כל היתרונות שיש לעסק שלך, ו... את כל היתרונות שיש לך על פני עסקים אחרים, את כל הדברים שלקוחות שלך מחפשים, לאן אתה פונה, לאן אתה רוצה לפנות, ואת המדיניות שלך. תסתכל על כל זה, אוקיי? ושים לב, סלוגן זה לא יתרון או בידול, זה סלוגן, אוקיי? זה משהו שאתה מעביר לקהל שלך, אוקיי? זה יכול להיות גם יתרון שלך וזה יכול להיות גם בידול שלך מפני אחרים, אבל זה קודם כל תנסה לחבר אותם רגשית למה שאתה אומר, אוקיי? ובחלק השלישית, בחלק למטה של הדף, תכתוב את הערכים של העסק שלך והאמונות שלך. זאת אומרת, למעלה יש לך את היתרונות, אחר כך יש לך את הקהל שלך, מה מחפש, ולמטה את האמונות שלך. יתרונות, מה הקהל שלך מחפש, ואת האמונות שלך. תסתכל על שלושת הדברים, תסתכל איך אפשר לחבר את זה לסלוגן אחד, תבדוק גם מה נראה לך הכי בולט, אוקיי? כי יכול להיות שאתה תדגיש משהו מכאן, משהו מכאן, או משהו מכאן, יכול להיות שזה יהיה רק משהו אחד. ומה שאתה עושה אחרי שכתבת את זה, זה תכתוב 10 סלוגנים אפשריים לעסק שלך. בין אם זה יתרון שלך, בין אם זה משהו שלקוחות שלך מחפשים, או בין אם זה באמונות שלך, או בין אם זה משהו שמחבר בין 2 מהם או בין 3 ביחד. 10 סלוגנים אפשריים. ותבחר מהסלוגנים האלה את מה שאתה הכי מתחבר. אם אין לך חברה או משהו, או מיתוג עצמי, לצורך העניין אתה יכול לעשות סלוגן לעצמך, מה המוטו שלי לחיים. אוקיי? אז אתה יכול גם לבחור לחברה אחרת, חברה של חבר, אמא, אבא, דוד, או סתם חברה שאתה משווק. בהצלחה ונתראה בהרצאה הבאה.